שמי אורי דורון, אני מהרצליה, בן 35. הגעתי לגולד פקטור בשביל למצוא מקום ראוי להביא. היה לי חשוב למצוא בית אבות שאני בראש ובראשונה יהיה שקט, ומקום שהוא באמת יצליח ליהנות ממנו. אז לפני שהתחלנו את התהליך, למעשה הבעיה איתנו. דימנציה של אבא, באמת יש הפרעה התנהגותית שמקשה עלינו לפקח עליו, אנחנו לא סמכות בשבילו. ואני חושב שגם אבא היה רוצה שאנחנו לא נחווה אותו ככה, ויותר נזכור אותו בצורה כמו שהוא היה. אז הבנו שגם בשבילנו וגם בשביל אבא, עדיף באמת למצוא בית אבות ראוי. חיפשתי בעצם איזה גורם יכול לעזור לי. הרבה חיפושים גם בקבוצות בפייסבוק ובאינטרנט, ראיתי את השם גולד פקטור חוזר על עצמו. התחלתי לחקור בעצם מי אלה גולד פקטור, מה הם עושים. גם מתמחים בייעוץ וגם משתמשים כבעצם מנוע להשוואות לבתי אבות. הידע של גולד פקטור מבחינת הכמות בתי אבות הוא אדיר. ושומעים דבר ראשון מי אנחנו, מי אבא, מנסים להבין את הצרכים, מנתחים את כל הנתונים, המצב הבריאותי של אבא, הפרופיל הנפשי שלו עוד לפני המחלה, איזה בן אדם הוא היה. מנסים להבין איזה בתי אבות יכולים להתאים לו. וזו גישה שאני נורא נורא אהבתי. וכדי למצוא לאבא את המקום הכי הכי ראוי. ובאמת הצלחנו למצוא התאמה. וגולד פקטור כאן עזרה לנו בזה. יש תקשורת מאוד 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 פתוחה לאורך כל היום. ביקורים הם חופשיים. הצוות עצמו של גולד פקטור הוא כל הזמן מלווה. אם יש איזושהי בעיה, משהו לא מובן, הם כל הזמן לצדך. אבא למעשה בסוג דימנציה מאוד מאוד מסוים, מסוג FTD. אחד הבעיות שהמודעות נשארת מאוד גבוהה. הוא מודע למה שקורה סביבו, הוא מודע לאנשים. ואני חושב שמי שנמצא שם במודעות, ההתמודדות היא הקשה ביותר. אתה כן צריך מישהו קר שיבוא ויעשה את הדברים לפעמים גם בפחות רגש ממך, כי זה לטובת אבא. אז מאז שאבא נמצא בבית אבות, שגרת חיים שלנו היא למעשה באמת הוקה לנו. הסיבה שבחרתי בגולד פקטור, שיש להם באמת ראייה רחבה על כל המוסדות, גם עוברים על כל המצב הסוציאלי של אבא, המצב הקהילתי, גם עוזרים לנו לממש את הזכויות שלנו שמגיעות מהמדינה. אז גם בפן הזה גולד פקטור באים ומיידים על כל הזכויות, עושים איזשהו אפיון של המצב. אני לא ראיתי עוד גורם כמו גולד פקטור, משהו. כן, אנחנו יכולים להמשיך לקיים את החיים שלנו ולא להרגיש שהמחלה הזאת בעצם עצרה לכולנו את החיים ופוגעת בנו.